שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון בתנועה. כמו שראיתם השבוע, אני נסעתי לרוד איילנד לנסיעה של בערך 500 ומשהו קילומטר להביא את הבן, אז יש לי 4 שעות נסיעה הלוך ו4 חזור. עכשיו בחזור אני לא יכול לעשות סרטונים, כי הבן שלי איתי והוא שונא שאני עושה את זה. אז יש לי 4 שעות לשרוף, אז אמרתי נעשה לכם כמה סרטונים. אז הסרטונים השבוע היו מהרכב בנסיעה. אני יודע שזה לא אותו דבר, לא אותה איכות, אבל לא נורא, התוכן הוא הקובע. אז היום אנחנו נדבר על התחרות. הרבה אומרים, כל הסונים של טסלה תמיד אומרים, הנה התחרות מגיעה, הנה כלי החברות האחרות, וולצווגן ופורד וג'י-אם ויונדאי וכל אלה, וניסן וכל אלה באים, וזה יהיה הסוף של טסלה וכל זה. בינתיים רק שמענו, עדיין לא ראינו בכמויות גדולות. אז בארצות הברית, איפה שהטסלה ממוקמת, הסונים של טסלה הם כל כך סונים אותה, אתם לא מבינים מה זה, כמה הם סונים אותה. ותמיד תמיד נתלים בטענה הזאת של the competition is coming, התחרות באה. אוקיי, anyway, לא משנה, לא נתייחס אליהם. עכשיו, בוא נחשוב באופן הגיוני מה מייחד את טסלה, שלושת הדברים שמייחדים את טסלה, כדי, ואם חברה, בין אם היא קיימת או היא לא קיימת, רכב, מה היא צריכה לעשות כדי להדביק את הפער ולעבור את טסלה? אז בואו נראה מה שטסלה עושה, ואם יש למישהו זיכוי, הם צריכים לעשות את זה. אז בואו נתחיל בדבר הראשון, משהו שנקרא באנגלית vertical integration, אינטגרציה אנכית. אינטגרציה אנכית. מה זה אינטגרציה אנכית? תחשבו על זה, למשל פורד, שמייצרים מיליוני כלי רכב. פורד למעשה, אם תצמצמו אותה, מה פורד עושה? היא מתמחה במנועים. That's it. זה הכל. פורד, בארצות הברית וברוב הרבה העולם, מייצרת מנועים. כל השאר, המרכב, המערכת אקזוסט, המפלט, כל האלקטרוניקה, הכל זה מה שנקרא outsourcing, מיקור חוץ. זה חברות יד שנייה, יד שלישית, צד שלישי, צד רביעי, כל מיני דברים שהם קשורים בהם. עכשיו, למה זה חשוב? א', לא הכל מיוצר על ידי פורד או GM או לא יודע מי. זה הכל דרך חברות אחרות, אז אתה תלוי בהם תלות מוחלטת. תלות מוחלטת. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה לא טוב? הנה עכשיו עם כל בעיות הייצור והשינוע והפס ייצור, מה שנקרא באנגלית supply change, כל ההספקה, יש כל כך הרבה בעיות, ולא ניכנס לזה, אבל אתם יודעים בדיוק על מה אני מדבר, עם החוסר של חלקים. עכשיו, כשאתה תלוי במישהו אחר, אז אתה תלוי במישהו אחר. עכשיו, איך טסלה הצליחה להתגבר על כל הדברים האלה? בגישה שלה, שאנחנו מייצרים הכל בעצמנו. אז למשל, שטסלה רק התחילה, כשאני אומר התחילה, התחילה בייצור המוני של המודל 3. המודל 3 זה הלב של טסלה, והמודל Y הולך להיות הלב השני שלה. אז שהטסלה מודל 3 הייתה במה שנקרא בתכנון ובייצור מוקדם, טסלה בנתה מפעל של 5 מיליארד דולר בנבדה. והמפעל הזה מייצר רק בטריות, בשיתוף עם פנסוניק. כלומר שטסלה לא רק קונה בטריות מחברות אחרות, כמו LG-CAM וחברות סיניות אחרות, ופנסוניק כמובן, אבל טסלה היא בפרטנר עם חברות אחרות. כלומר, היא שולטת על הבטריה וכמעט החומרי גלם של עצמה. טסלה הולכת להיכנס גם לנושא המכרות, כדי שלא יהיה גישה לחומרי גלם עצמם. אוקיי? כל השבבים, אתם יודעים שיש מחסור עצום בשבבים, היא מתחילה לייצר שבבים משל עצמה. בטריות משל עצמה, שבבים משל עצמה, אלקטרוניקה משל עצמה. כל הדברים האלה הם קשורים בנושא של vertical integration. כלומר שרוב הרכב, כמה שאפשר, מהבטריה עד הצבע והגימור, הוא של טסלה. אוקיי? חברות אחרות לא עושות דבר כזה, מתמחות רק בנושא אחד של הרכב שלהם, כמו שאמרנו, מנועים, וכל השאר בא ממקורות זרים, ואז אתה תלוי בהם. זה דבר שכל כך מייחד את טסלה ואת כל מה שהיא עושה. כדבר שני, שזה מאוד מאוד חשוב, זה מה שנקרא טלנט. טלנט זה כישרונות. לטסלה יש את המהנדסים והמומחים ב-AI, שזה בינה מלאכותית, הטובים ביותר בעולם. תגידו לי עכשיו, האם אתה מהנדס, יצאת מהקולג' ואתה מהנדס של
של מחשבים, אתה מהנדס של של אוטופיילוט, של איפה אתה הולך לעבוד, בפורד או בטסלה? התשובה היא ברורה מעצמה, שזה יהיה בטסלה. כלומר, יש להם את היכולת, יש להם את היכולת למשוך את הטלנטס, את הכישרונות הכי טובים בעולם, בכל מה שקשור למחשוב, לאוטופיילוט, לראייה, לכל הדברים, למסך, כל הדברים שקשורים בטכנולוגיה של הרכב, בבטריות, אינג'ינירינג של בטריות. אז כלומר שטסלה עשתה לפני שנה וקצת Battery Day ו-AI Day, זה לא היה רק לציבור הרחב, תראו מה אני עושה, זה היה כדי למשוך כישרונות, פשוט כך, למשוך כישרונות. זה מה שהיא עשתה, זה מה שהיא עושה. ואחרי הימים האלה, אחרי האיבנטס האלה, טסלה קיבלה קורות חיים, זה קפץ במאות אחוזים של התעניינות של מהנדסים וכישרונות שרוצים לעבוד בשביל טסלה. זה יתרון שכמעט בלתי ניתן לעקוף אותו. ודבר שלישי, והייתי אומר אולי החשוב ביותר, זה לא רק חדשנות. חדשנות זה מילה מאוד מכובסת, כולם רוצים חדשנות, כולם רוצים אקסלנס, מה שנקרא. אין פה ויכוח. אבל זה לא חדשנות, זה לעודד חדשנות. כלומר, כשאתה עובד בטסלה, ואני מכיר את זה, אני מכיר כל כך הרבה אנשים שעובדים בטסלה, באופן אישי, כשאתה עובד בטסלה, הם דורשים ממך ללכת נגד הזרם. גם אם זה, הרוב המוחלט חושב שככה צריך לעשות, זה לא משנה, אם במחירות, אם בשינוע של כלי רכב, אם זה באינג'ינירינג, אם זה ב-AI, אתה חובה עליך לבוא עם רעיונות חדשניים שהם נגד הזרם, גם אם אתה יושב בישיבה עם אילן מסק הגדול. כלומר, יש מה שנקרא באנגלית you don't contradict your boss. מה זה you don't contradict your boss? אתה לא אומר דבר נגד הבוס כדי לא להביך אותו בישיבת מנהלים או בישיבה של אינג'ינירינג או כל מיני. לא, בטסלה אם אתה לא עושה את זה, אתה בצרות. עכשיו, יכול להיות שהרעיון שלך הוא קקממי לגמרי והוא לא יתקבל, אבל אם יש לך רעיון יותר טוב לשינוע ולייצור וצבע של הרכב ומצלמות ו-AI, you name it, רובוטקסי, you name it, אתה חייב להיות חדשני. זה ב-DNA של החברה. כלומר, החברה, אם תחשבו עליה, אין למעשה titles, מה שזה, אין לך, כלומר, כן, אתה מנהל של החנות, אבל אתה עושה הכל. אם צריך גם להיכנס לאוטו ולהוביל אותו לאיזה מישהו שהזמין אותו ואין אף אחד שיעשה את זה, אז מן הסתם זה עליך לעשות את זה. כלומר, ראש גדול, כמו שאני שירתי בצבא, בתקופתי ראש גדול זה היה מאוד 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 חשוב. ראש גדול, לא ראש קטן, לא ראש סיכה, ראש גדול. תבוא עם רעיונות, ואם זה יותר טוב ממה של מישהו אחר, זורקים את הרעיון הישן ומביאים את הרעיון החדש. זה קריטי להצלחה של טסלה. עכשיו, אחרי שאמרנו את שלושת הדברים החשובים האלה, המאוד מאוד חשובים האלה, שזה אינטגרציה אנכית, כישרונות וחדשנות ורעיונות, מזה אתה יכול להשליך על העובדה של למשל טסלה היא חברה מאוד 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 קמצנית. עכשיו, קמצנים, זה בדרך כלל מילה לא יפה, הקמצנות שלה היא המחמאה הגדולה שלה. כלומר, טסלה לא מבזבזת דולר אחד על פרסומות בטלוויזיה שעולו עם מיליונים של דולרים, או בפייסבוק או דברים כאלה, שום דבר, אפילו לא דולר אחד. אתה רואה טלוויזיה באמריקה, אני לא רואה הרבה, אבל כשאתה רואה טלוויזיה באמריקה, כל פרסומת שנייה זה פרסומת של כלי רכב, פורד, יונדאי וכולם. טסלה לא מבזבזת דולר אחד על פוליטיקה, היא לא תורמת לסנטורים ולנשיא ולשום דבר. אם אתם רואים איך הנשיא ביידן מתייחס לפורד ול-GM, זה רק בגלל שהם תורמים לו מיליונים של דולרים ומצביעים בשבילו כל הוועדי העובדים, זה ברור כשמש. אז כלומר, במקום לבזבז את הכסף על פרסומות ופוליטיקה, הם מבזבזים את הכסף שלהם על חדשנות. אז הקמצנות שלהם, זה באמת, אני אומר לכם, הקמצנות שלהם זה אחד היתרונות עצומים שיש לטסלה, עצומים שיש לטסלה. כלומר, כל דולר הולך למה שנקרא לשפר את המוצר. עכשיו, טסלה מודל 3 של 2018 ושל עכשיו 2021 היא נראית אותו דבר. הם לא מבזבזים הזמן על כל שנה או שנה וחצי להוציא את המודל החדש שנראה אחרת, וזה לא, זה שטויות.
האווירודינמיקה והגודל והצורה הם בדיוק אותו דבר, אבל בפנים זה שני חיות לגמרי, שני חיות אחרות לגמרי. המודל שלוש אני נוסע בברגעים אלה עם האוטופיילט, שאני מרגיש איתו כזה בטוח, הוא שונה בתכלית ממה שהיה לי בשנה שעברה של המודל 2018. אז הם לא מבזבזים את הזמן על כל מיני, נשים לכם וינקר פה והאוטו רכב יראה ככה והיה ככה ומודל דיס ומודל דאט. לא, הבפנים, הטכנולוגיה, על זה הם משקיעים את הזמן ואת המרץ. אותו דבר במודל Y וברחבי במודל X ובסייבר-טראק שיהיה וכל זה. בואו נשפר את המוצר איך שהוא נראה, כי המידות והצורה הם פרפקט. אנחנו רק צריכים לשפר את הבפנים כל הזמן, הם פשוט ענקים. אז זהו, לכן, אלא אם כן חברה אחרת שאולי צריכה לקום מה שנקרא from scratch, מההתחלה, אם היא תעשה את הדברים האלה היא תוכל לעשות את זה. אני חושב שהחברה היחידה שיש לה את הסיכוי לעשות את זה, זה פולקסווגן, למרות שזה עסק משפחתי. המנכ"ל שלהם הוא מאוד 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 חכם, רוברט דיז, והוא מעריך את אילן מאסק, והוא הזמין אותו אפילו לוועדת, לפגישה השנתית של חבר הנאמנים, אבל זה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אורייט, זהו, תודה שצפיתם, ונפגש מחר.